יש פה אנשים שביקשו שנדבר על כאבים. עכשיו למה ביקשו שנדבר על כאבים? כי הם מתעסקים בכאבים, לא מוכנים לא לסבול. עכשיו, מה הדרך שלי אומרת? מה אתה עושה כשיש לך כאבים? פשוט, תדליק טלוויזיה, תעביר נושא למשהו אחר. אבל מה הבעיה? אתה אומר, כן, אבל בטלוויזיה זה לא מעניין אותי. אני, איך אני יכול, מה, עכשיו אני אדליק טלוויזיה ואני... וזה יעניין אותי, אני עדיין מרגיש את הכאבים. אז אני אומר לך, נכון, אבל אם משהו בטלוויזיה היה מספיק מעניין אותך, אז זה היה משכיח לך את הכאבים. אתה אומר, אבל זה לא מעניין אותי, ולכן עכשיו אנחנו נדבר על משהו שבטלוויזיה, ואם תצליחי להתעניין במשהו שבטלוויזיה, אז אומר לה, זה פתר לך, אתה משהו לכאבים. אבל זה סופי. עוד פעם, חדד סופי. בן אדם יש לו כאבים. מה עושים כשיש לך כאבים? עושים, מסיקים את הראש במשהו אחר. אתה אומר, אז מה לדוגמה? אני אומר, תדליק טלוויזיה, תשמע משהו קורה, אם אסד ייפול או לא ייפול. אתה אומר, רגע, אבל זה לא מעניין אותי, זה לא יכול להשכיח לי את הכאבים. הכאבים כואבים, אני לא יכול... אני אומר לך, מה הבעיה? אני אומר לך, ואם היה שריפה בבית, היית מרגיש את הכאבים? לא, כי אתה בורח, אז מרוב שאתה מרוכז בשריפה, אתה כבר לא מרגיש את הכאבים. אז אני אומר לך, תדליק טלוויזיה לאסד, תתרכז בזה חזק, ואז לא תשים לב שיש לך כאבים. אז הבן אדם אומר, לא, אבל אני לא יכול להתרכז בזה, כי זה לא מעניין אותי, מעניין אותי יותר הכאבים. אז אני אומר לו, ולמה זה לא מעניין אותך? הוא אומר, כי מה זה מעניין אותי בכלל? מה אכפת לי עם אסד, אמר ככה, אמר ככה, מה זה מעניין? ולכן מה שאנחנו נעשה עכשיו, נגד כאבים, אנחנו נלמד אותך איך ליהנות מהחיים, איך להתענן במשהו אחר. אז עכשיו נדבר על נושא כללי. מה הנושא הכללי שאנחנו מדברים? מפעידת המשטרים הערבים. אוקיי, בואו נדבר על זה. תגידי, תעלי, תפתחי את הנושא. נפילת המשטרים הערבים. תגידי על זה משהו. אוקיי, בחודשים האחרונים אנחנו חווים שבתהליך הולך וגובר במדינות ערביות. כן. השליטים נתפסים פתאום על ידי הנתינים שלהם כטוטליטריים. אוקיי. ומתחילות התקוממויות במספר הולך וגובר, ואנחנו רואים את השליטים הולכים ונופלים. אוקיי, אחרי מאבק שחלקם עוד לא נופלים וחלקם כמעט הפילו אותה נגיד באיראן ולא... אוקיי, זה עד כאן עובדה יבשה. אוקיי, מה זה אומר? מה את יכולה להוסיף על זה? תוסיף על זה משהו עוד, בוא ננתח מה זה אומר. אז מבחינת אחת... רגע, עכשיו מה אנחנו מנסים להבין? אנחנו מנסים להבין מה הדבר הזה מעניין אותנו. איך זה נמצא, ואז זה מתבטא בתוכן? מה אתה עכשיו שאתה פותח טלוויזיה ואתה שומע מה יקרה עם אסד, ייפול או לא ייפול, ושאתה שומע עכשיו מובהק, יעמיד אותו לדין או לא יעמיד אותו לדין, הוא נהיה חולה מזה שיעמיד אותו לדין או לא נהיה חולה. אתה עכשיו מזה אמור להבין משהו לעצמך. כן, אתה אמור להבין משהו, אני יודע לך. חכה, רגע חכה, חכה. אנחנו כרגע נושא השיחה, שיהיה ברור, אנחנו מנסים להבין מה אני אמור ללמוד מכך ש... אז בואי ניקח נקודה מסוימת. אז קודם כל בואי ניקח את התהליך באופן כללי, נכון? לפני שמתחילים להיכנס פנימה, מה עושים? לוקחים את התהליך באופן כללי, נכון? באופן כללי מה יש לנו? משטר, מאבק במשטר, טוב, נופל או לא נופל, וכל ההסתעפויות של העניין. הדרך להפלת המשטר וכולי, אבל מה התהליך הכללי? מלחמה. עוד פעם התחלנו מלחמה. מי הטוב, מי הרע? עכשיו, מי הטוב, מי הרע? מי יכול לבחור? נכון, אתה יכול לבחור את זה קצת שאתה רוצה. עכשיו, אז מי אנחנו נבחר שהטוב? העם. העם, נסתכלים איתך. בסדר, העם שרוצה חופש. נכון, נכון, זה מה שאמרנו, העם, נגיד. אוקיי, עכשיו, מה הנמשל? עכשיו, קודם כל בוא נלביש את זה, כל אחד ואחד שמחפש בתוכו מלחמה. אוקיי, אז העם הוא כוח שמדוכא על ידי משטר חזק ששולט וזה וזה, ועכשיו אתה נלחם בו להפיל אותו, ואז הוא מנסה לחסל אותך וכו'. אוקיי, אז כל אחד בתוכו, מי זה העם? מי המדוכא? אני כאילו, כאילו. הבן אדם, יפה. חלק מסוים בתוכך מרגיש מדוכא, נכון? מי זה המשטר הטוטליטרי הזה שמנסה לדכא? גם אתה כאילו. גם אתה, לדוגמה, הרצון שלך, הפרעה שלך וכו', נכון? ועכשיו יש מאבק. אוקיי, עכשיו בוא ננסה לראות, עכשיו מה שאלת המפתח של האדם? מה, עכשיו, מה כל אחד שבא לפה, למה בא? כי הוא אומר, אני רוצה, תיתן לי טיפ, איך אני יכול לנצח במאבק הפנימי שלי. אז בוא ניקח עכשיו תהליכים שראינו. עכשיו, אם עכשיו אני נגיד אומר לך, תתני טיפ למפגינים, מה אתם צריכים לעשות כדי להפיל את המשטר קודם, יותר מהר, יותר ביעילות, מה הטיפים שאפשר לתת, ואיך זה מקביל עלייך. אני אומרת לתת להתאחד. רגע, שנייה, תתחיל להתאחד. אני אומרת לעם, תתאחדו, תהיו כוח חזק, ואז
הם התאחדו איתכם גם. מי זה הם? המשטר הזה בסופו של דבר יכנה. יכנה, לא, הפוך. אוקיי, עכשיו שנייה, סטופ. סטופ. איפה אני משלם? מה זה אומר לך לגבייך, לגבי עצמך? איפה את לא מספיק בהתאחדות? ואם אנחנו נתבונן, מה שאומר את זה נכון, כי יש מלא מקומות, שאם נגיד, נגיד דוגמה, אז קחו לדוגמה את סוריה. בסבב הראשון שהם ניסו לעשות הפגנות, הם לא הצליחו למה, כי לא היה להם התאחדות. כבר יצאו כמה אנשים, לא היה כוח, לא היה מסה, וזה ישר לך, איך שזה התחיל ככה, זה נגמר באותו יום. היה קצת גשם בחוץ, טוב, אה, גשם, יפה. אבל עכשיו שהם התאחדו, אז עכשיו גם אם יש אנשים שמתים וזה, אבל זה התאחדות, יש פה זה. עכשיו איפה, מה זה אומר לך לגבייך בנמשל? בוא נחדד. בפעם הקודמת הם לא הצליחו, כי הם לא התאחדו מספיק. עכשיו הם יצליחו, הם מצליחים יותר, כי הם מתאחדים יותר. עכשיו, בוא ניקח את. תגידי כזה דבר, בן אדם לא מצליח לנצח את הרע שבו, שמאמלל אותו או שמדכא אותו, כי הוא לא מתאחד, ואם הוא יתאחד, אז שמה הקבלה של ההתאחדות בתוכך? מה המשמעות שלה? לאחד את כל הכוחות, את כל המקומות האלה בתוכי, שמבקשים להגיע לאחדות. מה זה אומר פרקטית מבחינתך? פרקטית זה כל המקומות האלה שהם... מנגנגים לי, מזגזגת, איפה שאני מזגזגת כאילו, אוקיי, לך לפה, תהי כזאת, זה כל, כל מיני מבנים כאלה שקיימים, פשוט לא לראות אותם, או להכחיד אותם, או לא להכחיד אותם, אולי לא יודעת מה לעשות איתם. זה את מי את רוצה לנצח, אבל מה המשמעות של ההתאחדות? איפה את? את רוצה טיפ איך להתקדם בזה? תאחדי את כל הכוחות שלך לנצח את, את הרע. מה זה אומר לכם את רצון אחד? שכל הרצונות, תחדו כל הרצונות. שיהיה לי רצון אחד מגובש, חזק ותכליתי. עכשיו בואו נעבור ברמה הפרקטית, בואו נדבר על הרובריקה של ההתאחדות. מה עושה המשטר כדי שהם לא יתאחדו? הוא מנסה לעשות, לגרום להם להביא את המוטיבציה. שאלה, איך הם מתאחדים? בואו נעשה ככה, איך מתאחדים? באמצעות מה? באמצעות הפייסבוק, באמצעות התפתחות הטכנולוגיה. נכון, לא, בפרקטיקה, בפרקטיקה איך הם מתאחדים? באמצעות העברת מסר, אתה מעדכן את כולם. יש בן אדם שמאחד את כולם, גורם שמאחד את כולם. באמצעות אינטראקציות, כלים טכנולוגיים. באמצעות אינטראקציות. אבל איך הוא מאחד אותה? באמצעות שהוא מפיץ את המידע. תתרכזו. מפצת מידע. נקרא לזה טכנולוגיה, מה לעשות? זה טכנולוגיה. תעצרי. זה משל, מה נקשב? תעצרו שנייה. קודם כל, ההתאחדות היא תלויה בכך שיש להם את אותו אינטרס, אלה שמתאחדים, אבל בהנחה שיש להם את אותו אינטרס, הם צריכים לקבל מידע. הם צריכים לדעת שבאמת הולכים להפיל את המשטר. מה זאת אומרת פרקטית לגבי האדם עצמו? הבן אדם צריך לאחד את כל הרצונות שלו, את כל הכוחות שלו, את כל השאיפות שלו, את כל הזה שלו, את כל המשאבים, לצורך הבנת עצמו. אבל איך אתה יכול לאחד את כל הרצונות שלך למען אותה מטרה? על ידי שאתה מעביר להם מידע. איזה מידע אתה מעביר להם? על ידי שאתה מגדיר מה אתה רוצה. כי אם לא ברור לך מה אתה רוצה, אז אתה יום אחד עייף, יום אחד ככה, יום אחד ככה. אבל אם אתה אומר, לא, אני רוצה מוגדר. אז כל הכוחות באים ביחד. יפה. עכשיו, מה עושה המשטר כדי שלא יתאחדו הכוחות? ואם רגע יש לי שאלה, אם אתה רוצה, אם מה שאתה רוצה זה משהו שהוא לא מוגדר? אם מה שאתה רוצה זה משהו שהוא לא מוגדר, אז בוא נראה מה קורה בפועל. כאשר... תעצור, תעצור. המפגינים לדוגמה בכמה וכמה מדינות לא הצליחו להפיל את המשטר כי לא הייתה אופוזיציה. הם ידעו שהם לא רוצים את השלטון. בוא נגיד לדבר נגיד על איראן. הם יודעים שהם לא רוצים את השלטון, אבל לא ברור להם מה הם כן רוצים. כאילו הם לא אומרים אנחנו רוצים את זה. כאילו יש איזה מחאה כזאת נגד המשטר, אבל אין מישהו שאומר אני רוצה הפוך. עכשיו, עכשיו. אבל את זה, זה לא כבר להפיל את המשטר, זה כבר זה? כשעכשיו עושים הפגנה נגד המשטר, יש שתי אפשרויות בפרקטיקה בגשמיות. או שאתה יודע מה אתה רוצה כאלטרנטיבה, או שאתה לא יודע. אם אתה יודע מה אתה רוצה, אתה מגדיל את הסיכוי לכך שהכוחות יתאחדו סביב הדבר שאתה רוצה. אם אתה, כל מה שאתה יודע זה שאתה רוצה להפיל את המשטר ואתה לא יודע מה האלטרנטיבה, יכול להיות שהמשטר ייפול, אז עשו בחירות דמוקרטיות או לא יודע מה, אבל יכול להיות שהוא גם לא ייפול. כי אתה לא, אין לך סביב מי להתאחד, אין אף אחד שמייצג את ה... אז אתה אומר,
זה אני צריכה מנהיג אלטרנטיבי? זה אומר. מה זאת אומרת מנהיג אלטרנטיבי? זאת אומרת שאם אתה יודע מה אתה מחפש, זאת אומרת, אני רוצה משהו מסוים, הסיכוי שתמצא משהו מסוים גדול יותר. אבל אם אתה לא יודע מה אתה רוצה, אז אל תתפלא שאתה, לא, שאתה גם מתנהג כאילו אתה לא יודע מה אתה רוצה. אבל למעשה, מה שאני רוצה, לפי הניתוח הזה, אני חייבת לרצות הנהגה אלטרנטיבית. מבחינתי את חייבת לדעת מה האלטרנטיבה שאת רוצה. לא דווקא הנהגה. למרות שמבחינתי, כן, תרצי הנהגה אלטרנטיבית. תדעי איזה שכל את רוצה שיהיה לך בסוף. למה לא? ככל שתדעי יותר מהר, אז הסיכוי ש... אז או שתשיגי אותו יותר מהר, או שמהר יותר תגלי שזה הנהגה לא טובה. אבל ככל שתגדיר יותר טוב מה אתה רוצה, ככה הסיכוי שהכוחות שלך יתחדו למען המטרה גדול יותר. איך זה נושא שדווקא לערבים יש כאלה משתמש? בגלל שלערבים עצמם יש להם יותר קונפלקטים לעצמם? תשובה. זה לא קשור. תשובה, זה קשור. אבל אני מדבר על זה תכף על האמת הזה. זה עוד אמת. למה, מה מייצג הערבים? מה המשמעות של זה? כאילו למה דווקא להם יש להם משתמש? אולי כן בעצמם הם... יש, זה נכון, נכון. נכון, קצת זה. אולי הפוך, אולי הם הפוך, אולי הם כל כך חכמים שהם גילו שזה הכי טוב. זה יכול להיות הרבה דברים. עכשיו, אוקיי, אז בואו נדבר. מה עושה המשטר כדי למנוע את ההתאחדות? את מה הוא חוסם? את הליכוד. את היוטיוב, את האלה, דואג לפזר את ההפגנות, יפה. עוצר, עכשיו עצרו את ה... פייסבוק? לא, בלילה בסוריה. נכנסו לבתים ועשו מעצרים של האלה של המנהיגים. הלילה נעשו את השלטון, נכון? לא שמעתי חדשות בקשר לזה. חדקו, נכון. עכשיו, מה זה מייצג? מה עושה הכוח הרע כדי שלא תתאחד? הוא חוסם לך את התקשורת. הוא עושה לך ספקות, לא בטוח. הוא אומר לך, זאת אומרת, אתה בכל מקרה תיקשל, אתה בכל מקרה תיקשל, הוא יורד בך לפעמים, הוא פתאום אתה חוסך מבות. נכון, נכון. כפיש אותך, מייאש אותך. עכשיו, מה זה נקרא חוסם לך את ערוצי התקשורת? כי מה אסד עשה? קודם כל סגרו את השלטר של האינטרנט. דוגמה, סגרו. עכשיו, מה האנלוגיה? סגרו לך את הדרך להעביר מידע. אתה לא יכול להדכן שום צד, כי יש בך צדדים שונים בתוכך, שאתה לא מצליח להדכן אותם על מה אתה רוצה. כאילו, צד אחד אומר אני רוצה לרזות, צד אחד אומר אני רוצה לא לרזות, ואתה לא מצליח להעביר מידע מאחד לשני מה אתה רוצה. כי אם אתה רוצה לרזות, ורוצה לא לרזות, בו זמנית, כי אתה גם רוצה את זה, אתה גם רוצה לעשן וגם רוצה לא לעשן, זה תמיד ככה. עכשיו, עכשיו, אם אתה גם רוצה להשם וגם רוצה לא להשם, זאת אומרת שאתה רוצה משהו שלישי שהוא מתבטא בקונפליקט. עכשיו, איך לוקחים את שני הכוחות האלה ומאחדים אותם? על ידי שאתה מעביר ביניהם מידע. הוא אמור להבין אותו, הוא אמור להבין אותו, ואז שניהם ביחד אמורים ללכת על אותו מטרה. אז מה עושים? חותכים לך את הכבל באמצע. אף אחד לא צריך לתקן את השני מה הוא רוצה. מה נוצר המדר לרוסיה? אחד רוצה את זה, אחד רוצה את זה, אחד רוצה את זה. כן, אבל ראיתי משהו יותר. כן, כמו במפלגות הדתיות, סלש הערביות, סלש הימניות, שמאלניות. אם היו מתאחדים, היו כובשים את השלטון. למה לא כובשים את השלטון? כי הם לא מתאחדים, למה הם לא מתאחדים? כי הם לא מצליחים, כי הם לא זוכרים מה הם רצו מלכתחילה. למרות שהם מלכתחילה, הם רצו את השלטון. כל אחד רוצה שהוא יהיה המלך.